סיפורה של לוחמת. את עוד צוחקת לי בחלומות, צחוק גדול של אור שהפך חלום בלהות. את עוד צוחקת לי בימים, עוברת במחשבות כמו רוח אלף אביבים. את עוד צוחקת לי בלילות, אני כמעט נרדמת, נרגשת עוד רגע את פנייך לראות. אוויר חם ומדברי מכה בפנים, רוח צלולה ושונה עם טעם מעט חולי, נושבת ומלטפת פנים ענוגות וצעירות. נופי הארץ הזו, שספק שכחו כבר כמה היא יפה, שתמיד מזכירה להם ילדות ונשכחות, אליה נוסעים הפעם בהתרגשות אורית וטל לויט, המתגוררים במיאמי עם שלושת ילדיהם. מיקה לויט, הבת האמצעית שלהם, מתאהבת. היא נראית מאושרת מתמיד, ומודה להוריה על ביקור המולדת המיוחד הזה. ביקור המולדת שלא ישכח. ביקור המולדת שהפך לימים לנקודת המפנה, לרגע אל חזור, רגע ששינה את הכל. מיקה לויט נולדה בארצות הברית להוריה אורית וטל, בת אמצעית ולה אחות גדולה ואח צעיר. היא גדלה בלוס אנג'לס ולאחר מכן בפלורידה. ילדה שמחה, תלמידה מצטיינת, ספורטאית, אחות ובת למופת. ילדה מהאגדות. כמו כל נערה צעירה, מיקה מלאת אנרגיה וחלומות לעתיד, קורנת תמידית ועם חיוך זורח וצחוק מדבק. אישיות קורנת, במלוא מובן המילה. בכל שלב, במשך כל שנות הילדות והבגרות, היא מוקפת חברים. תמיד מסמר המסיבה, מנהיגה מלידה. בגיל 17, באותו ביקור מולדת, ביקרה מיקה בישראל בפעם הראשונה. במהלך הטיול ביקרו היא ומשפחתה באתרים תיירותיים, בגולן, ובעיקר בילו עם המשפחה המתגוררת בארץ. היה זה בוקר אביבי במיוחד, שחרות למשפחה בזיכרון. מיקה מתעוררת וניגשת אליהם עם ברק בעיניים, שליחות של ממש אחזה בגופה. מיקה מודיעה בגאון רב ובביטחון לא מתלבט שהיא רוצה לעבור לישראל אחרי התיכון, להתגייס לצהל ולהיות לוחמת. היא הייתה נרגשת ושמחה וביקשה את תמיכתם. נראה היה שאי אפשר לסרב לה. מיקה המשיכה לספר עד כמה היא מרגישה שסוף סוף מצאה מטרה חשובה, ייעוד, והחליטה שצבא ההגנה לישראל יגשים לה את זה. מקום חם ובטוח שבו היא תהיה ותרגיש חלק ממה שהוא גדול יותר, מעשייה חשובה למען מדינה שהיא התאהבה בה, בנופיה ובאנשיה. עד כה סיפור נורמטיבי שנח על האוזן ואפילו מוכר ושגור. רק שמנקודה זו מקבל הסיפור תפנית שאותה אף אחד לא יכול היה לצפות. זהו סיפור בלהות שמתחיל ברעש וצלצולים של נערה מתלהבת ופטריוטית, ונגמר ברעש מסוג אחר, רעש שקט במיוחד. את עוד צוחקת לי במחשבות, צחוק מדבק בפיתוליו, צחוק נהרות. את עוד צוחקת לי בזיכרונות, צוהלת, קורנת כמו אלף שמשות. את עוד צוחקת לי בתמונות, הן דהויות. משומשות, על זכרך מתעקשות. ההורים חוששים, מכיוון שמיקה גדלה בארצות הברית וחיה חיי נוחות נעימים ונטולי לחצים, והם אינם בטוחים אם מיקה תשרוד במסגרת נוקשה כמו הצבא הישראלי. מיקה גם לא מדברת עברית כל אחת. אמנם יש משפחה בארץ, אך איך תהיה ילדתם רחוקה מהם כל כך? ההתלבטות אם לגבות את ההחלטה קשה. יש בבית לא מעט מהמורות. מיקה מתעקשת ומצהירה שהיא בטוחה שזו הדרך שלה, נלחמת על שלה. למרות החשש, ההורים מחליטים לתמוך בה, מקבלים את רצונה, וגם בהם הומה המחשבה שזהו מעשה אצילי, העתיד לתרום לחוסנה המנטלי והפיזי של מיקה ולעצמאותה, החוויה המעצימה. בהמשך להחלטה, מצטרפת מיקה לגרעין צבר, תוכנית צופים התומכת ביהודים צעירים השוהים בחול, ובוחרים לעלות לארץ כדי לשרת בצהל. מיקה מתחילה ברגל ימין, ונוצר חיבור נדיר ומיידי עם קבוצת הצעירים בגרעין. חדורת מוטיבציה והתלהבות לקראת דרכה החדשה. מיקה מתחילה לתכנן
את המעבר לארץ. עם סיום התיכון ומוקדם מן המתוכנן, מיקה מחליטה לטוס לארץ על מנת ללמוד עברית באולפן שברעננה. מיד בתום הקורס עוברת להתגורר בקיבוץ כנרת יחד עם חבריה לגרעין. מיקה פורחת. היא כותבת הביתה על כמה יפה הכנרת וכמה היא מאושרת להיות חלק מקבוצת גרעין מגובשת. על רכזת חמה ומחבקת, משפחה מאמצת בקיבוץ ומשפחה מורחבת בארץ המפרגנת ותומכת. ב-15 בנובמבר 2017 מתגייסת מיקה לצהל לשירות קרבי כחיילת בודדה בגדוד קרקל. במהלך שירותה מבקרים אותה הוריה בארץ ומגלים ילדה עצמאית, ממוקדת מטרה ומרוצה. לכאורה, המטרה הושגה. בגאווה גדולה ונחת חוזרים ההורים למיאמי. מיקה שואפת לצאת לקורס מקיות למרות קשיי השפה. היא רוצה להיות מפקדת ולא מוותרת, גם כשהיא לא מצליחה להגשים את מטרתה בסבב הראשון. כשנשאלה מדוע היא חולמת להיות מפקדת, היא עונה: אם כבר באתי לשרת, אני רוצה לעשות את המקסימום. אני רוצה להיות מפקדת שהחיילים שלי יקומו ביום ראשון בבוקר בכיף כדי לחזור לבסיס. לאחר ימים רבים של המתנה וציפייה, זה קורה. קורס המקיות שאליו מייחלת מיקה. רק שאז מתגלה שלא הכל קשורה. במהלך הקורס חובה מיקה אכזבה. למרות החיבור החזק עם חברותיה לקורס, לראשונה מאז שהתגייסה, היא נשמעת קצת אחרת. קולה כעוס, ממורמר, והמוסיקה של חייה מתחילה להשתנות. מיקה מספרת לעתים שלא דואגים למזון מספיק לחיילים, שהצוות הפיקודי לא מיומן דיו ואף מסכן את בריאותם של חבריה לצוות ושלה. במהלך שיחות הביתה היא מספרת על תחושה של זלזול מצד המפקדים בזכויותיהם הבסיסיות של חיילים, ולא פעם איננה חוששת לעמוד על שלה ולשלם על זה מחיר גם בעבור חבריה למחלקה. היא חוטפת ריתוק ועונשים רבים. נראה היה שהמציאות מכה בה, והיא מבינה שמשהו אינו סביר. הניסיונות של המפקדים לאתגר את החיילים, לבחון אותם ולקחת אותם עד הקצה, לא עלו בקנה אחד עם הרמה שהיא ציפתה מקורס פיקודי. בפעם הראשונה, החלום ושברו. משהו בא נסדק. מתחילות הספקות בקשר להמשך דרכה. בלילה שבין 14 ל-15 במאי 2019, יצאה מיקה מהבסיס עם נשקה עליה, הלכה כברת דרך בחושך לעבר גבעה סמוכה, ושם שמה קץ לחייה. מיקה הייתה בת 20 במותה. היא לא שיתפה אף אחד בהחלטתה ובסיבות שגרמו לה לעשות את המעשה. במכתב קצר שהותירה למשפחתה, ציינה קשיים שחוותה לאחרונה, הביעה את אהבתה למשפחתה וביקשה סליחה. משפחתה ההמומה והכואבת של מיקה ביקשה לקבור אותה קרוב אליהם, בפלורידה. הקהילה היהודית בדרום פלורידה מיד דאגה ללוות את המשפחה ולעזור בכל מה שנדרש. מיקה נקברה בבית העלמין בנורת' לודרדייל לאחר טקס הלוויה מכובד. בארץ התקיים טקס פרידה מרגש, ובו השתתפו מאות אנשים, כולל חבריה, מפקדיה ובני משפחתה של מיקה. כולם המומים ושבורים. כולם מספרים על אישיותה המיוחדת, על הלוחמת שהייתה, על צחוקה המדבק, על רצונה העצום לעזור לחבריה ולתת מעצמה. מפקדיה וחבריה לפלוגה מספרים שמיקה הייתה אהובה מאוד על כולם, ובלטה באישיותה המיוחדת, בחיוך התמידי ובאהבתה הגדולה לארץ ולאנשים. הם מספרים גם שהייתה רבקיסטית, לוחמת מטורפת, עוצמתית, חברותית ומצחיקה. תמיד דחפה את כולם קדימה ונתנה את כל כולה בכל משימה, למרות הקושי. את עוד צוחקת לי בתמונות. הן דהויות, משומשות, על זכרך מתקשות. את עוד צוחקת? כי אני בוכה. על כמה קשה אולי היה לך, על למה לא אמרת אף מילה. את עוד צוחקת? כי אני תוהה בדמותך. על איך דאגת תמיד לכולם, גם אם זה היה לגמרי על חשבונך. את עוד צוחקת ביתי האהובה? או נעלמת? כי מרחוק אני עוד שומעת את צחוקך. צחוק של לוחמת.
לאן ממשיכים מכאן? ממשיכים להנציח. שנה אחרי מותה, סיפורה של מיקה ממשיך להקות גלים. חיילים וחיילות מגדוד קרקל, חבריה ומפקדיה לשעבר, מובילים מסעות לזכרה, מספרים את סיפורה, לובשים חולצות עם שמה ודמותה, ולא שוכחים. הם מספרים את סיפורה החשוב כדי להנציח, ללמד ולהזהיר. הם מדגישים כמה חשוב להיות רגישים בכל מצב, להקשיב ולשים לב למצוקות של אחרים. כך בעצם הם מקיימים את צוואתה של מיקה, שהייתה לוחמת בכל המובנים, לוחמת בצבא ולוחמת צדק. חבריה של מיקה לגרעין, אשר גרו איתה בקיבוץ ושרתו גם הם כחיילים בודדים, הקימו את פינת מיקה באתר ירדנית, פרויקט מיוחד להנצחתה. ידידה הטוב, ג'סי דווידסון, תיאר את הקמת הפינה מתוך כוונה לכבד את הקרבתה של מיקה למען המדינה שאהבה ואת המקום שבו הייתה כה מאושרת. פינת מיקה נמצאת על נהר הירדן בצמוד לקיבוץ כנרת. שם מיקה וחבריה לגרעין נהגו לפרוס מחצלת ולהתאוורר לאחר שסגרו שבועות בבסיס. שם בילו יחדיו שעות, ימים אביביים חמימים, עם טעם חולי מעט. שיחקו ששבש ושתו קפה, קפצו למים, שחקו ונהנו. מאז הפתיחה של האתר, ממשיכים לבוא ולבקר בו בני משפחתה וחבריה האוהבים של מיקה, מכרים ואנשים ששמעו את סיפורה ורוצים לבקר, לזכור ולכבד את מי שהייתה. נועם אביטל וארגון אנשים טובים למען חיילים בודדים, בסיוע של ההורים אורית וטל, פתחו דירה חדשה המיועדת לחיילים בודדים בחדרה מול הים, כמו שמיקה אהבה. סיפורה של מיקה שודר גם בטלוויזיה, בכתבה שלקחו בה חלק הוריה ובני משפחתה על ידי אשת חדשות בכירה שראתה סרטון של מיקה, התאהבה בדמותה, התרגשה כל כך מדבריה והרגישה חובה לספר את סיפורה. היא אמרה, אני רוצה להיות לוחמת בצהל, זה היה החלום שלה. ומצאו אותה יאוריה, מיקה התאבדה. היא מבקשת לצאת מהבסיס בלילה עם נשק. שם גם מצאו אותה. מיקה לא יכלה לעמוד בזה, אמרו לה שהיא בתנאי. גמרו עליה. יש לכם פה 1,000 נורות אדומות ואתם מתעלמים מהן? סתם איבדנו את הילדה. שישי עם איילה חסון, שישי בשמונה. מיקה השאירה חותם בכל מי שפגשה בחייה, וכולם ממשיכים ומביעים את אהבתם אליה ואת הזכות שהייתה להם להכיר אותה ולהיות חלק ממסע חייה. בארץ אוויר חם ומדברי המכה בפנים מעולם לא הרגיש קר יותר. תהא נפשה צרורה בצרור החיים. So, I've been thinking to make a video on a day in the life, what it's like to be in the Army. But the Army isn't usually just a 12-hour day. Sometimes, most of the time, it just lasts all day and all night. So anyways, here I am. Walking to base. Sometimes the Army screws you over, which is like almost all the time. Something you have to deal with. Like for example, today is Sunday. I live in Kibbutz Kineret, which is in the very north. I'm Lord, West Virginia. My mama, take me home.